יש את הברזל, הוונדר וומן של קרב מגע. אני שמחה להזמין את יור מור חסון. שלום לכולם, אני יור. אני רוצה שנתחיל בשיעור סטטיסטיקה קצר. לא משהו רציני, אבל חשוב. אחת מכל חמש נשים תעבור אונס במהלך חייה. אני אתן לכם רק שנייה כדי להבין את ההיקף של התקופה. אחת מכל שלוש נשים תעבור איזושהי תקופה מינית. כלומר, דברים יקרים בקהל, תסתכלו שנייה שמאלה וימינה, תאתרו שלוש נשים, הסטטיסטיקה אומרת שאחת מהן עבר תעבור תקופה מינית בחייה. זה. זה לא כל כך נגמר כאן, פרק ילדים. עד גיל 12, הסיכוי הוא שווה בין בנים ובנות לעבור תקופה מינית. דיברו עד גיל 6, עכשיו מדברים עד גיל 12. ואני אפילו לא מדברת על נושא ההטרדות, שהסטטיסטיקה מדברת על אחת מתוך אחת, ועל כך שלפחות 22 נשים בשנה האחרונה נרצחו על ידי בן זוגן הקרוב שלהן. שוב, אני מדברת רק על השנה האחרונה, והנתונים האלה נלקחו מהמרכז לסיוע של לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית. ובואו ניקח מחשבון שרוב המקרים בכלל לא מדווחים. הם עוברים מתחת לרדאר, ולמה בעצם? יש עננת בושה ופחד וטראומה גדולה שמרחפת מעל נפגעות תקיפה מינית, והיא סותמת להן את הפה והיא מונעת מהן לדבר. והאשמה היא כולה עלינו כחברה. כי מרגע הלידה אנחנו מחנכים את הילדות שלנו שצריך להיות נחמדה ועדינה ומכילה וטהורה ולתת נשיקה לדוד כי אחרת הוא ייעלם. כשמצד אחד אסור לעשות סצנות, אבל מצד שני אוי ואבוי אם תהיה למישהו לגעת בך או אם תשתי קצת יותר מדי. אנחנו מחנכים את הבנים שלנו מצד שני לקחת בכוח להיות גברים ולעמוד על שלהם, הם מופצצים מכל עבר ומסרים על כך שגוף האחר שייך להם בזכות. ומה עם הבנות שלנו? מי אומר להם לעמוד על שלהם? מי יגיד להם שזה בסדר לא לתת נשיקה לדוד אם לא מרגישות בנוח? מי ידריך אותן לזעוק ולהכות ולתלוש אם משהו בבטן מרגיש להם לא בסדר? אז אנחנו מחליטים ומצהירים להוביל שינוי. אנחנו מצהירים כי בין אם ילד או ילדה, אנחנו נלמד את הדור הצעיר שגופם הוא שלהם בלבד וגוף האחר הוא שלו או שלה בלבד. אנחנו מצהירים כי תחושת הבטן שלהם שהן מזהות סכנה ושזו זכותם ושהן מסוגלות לנטרל את הסכנה הזו ברגע הצורך. או כמה היא שתתה. אנחנו נחנך את הנערים שלנו לקבל ולכבד לא, כי לצערנו לפעמים זה לא מובן מאליו בימינו. אנחנו נכחיד את הטירוף הזה שרומז באיזושהי צורה שאישה היא מסוגלת פחות, שווה פחות או בן אדם פחות. אצלנו כולם וכולן מקבלים יחס אינדיבידואלי והזדמנות שווה לשגשג בין אם נער או נערה. אנחנו ביחד בהצלחות וגם ברגעים הקשים יותר. אליט קרב מגע פועלת בארץ ומחוץ אליי עם נשים ונערות על מנת לתת להן הרגשה של מסוגלות עצמית, ביטחון והבנה של היכולת שלהן. אצלנו תראו נערה שמה כפפות והולכת להיכנס להילחם כמו כל חניך, ובמקום ללמד אותן לוותר ולפנות את הדרך, אנחנו מלמדים אותן להוביל. אני מזמינה גם אתכם להוביל איתנו את השינוי הזה ביחד. בואו נלמד את הבנות שלנו למה הן מסוגלות באמת. תודה רבה.